אז אני זוכרת את הרגע הזה של ליאור מגיע לגיל בערך שנתיים וחצי. הוא היה מאוד מאוד אלים, הוא לא דיבר, הוא היה בהתפרצויות. ואז אנחנו הולכים לאבחונים, והיא מודיעה לנו שיש לו ASD. מה זה ASD? אוטיזם. אני מרגישה שהשמיים נופלים עליי. קשרתי לאווירם, ובכי היסטרי כמובן. הם חושבים שהוא אוטיסט, הם חושבים שהוא אוטיסט. אתה לא תאמין מה הם אמרו לי, מה היא אמרה לי. כשנותנים לך רשמי, זהו, חתמת, ילד שלך אוטיסט, זה מפחיד. הלחץ הפנימי על העתיד, על איפה אנחנו נמצאים, מה עושים, לאן לרוץ, החרדה שהיא הייתה בלתי פוסקת. חששתי שבעתיד הוא יעבוד. מרגישה שאת לא יכולה לתת לו את מה שהוא צריך. שיכול להיות שיגדל ואני לא אשמע אותו אומר, אני אוהב אותך, אימא. בוקר טוב. בוקר טוב, אימא. אוהב אותך. אני אוהבת אותך חזק חזק. הטיפולים סביב ליאון הם דרשו הרבה ריצות. אני הרגשתי שאני הולכת ונגמרת. לא היה לי זכות להיות חולה או כל דבר אחר. אני הייתי צריכה להיות זמינה עבורו כל הזמן. איך הפה שלי שמח. לצחצח. החלטנו לקחת אותו לגן תקשורת עם חשש מאוד מאוד גדול. מרגישה שאת הולכת לקבוע את העתיד שלו, וכל טעות שתעשי עכשיו היא קריטית. את לא ממש יודעת למה לצפות. איך הוא יהיה בגן? הוא ילך לבית ספר? נו, אז יאללה, תחת שמאל. אני אקח את ימין. בכיתה ב' נכנסה עמותה לבית ספר. הביאו את התרפיסטים שלהם למסגרת של בית הספר, ופתאום אני גיליתי שאני לא צריכה לנסוע להסיע אותו לטיפולים. לא צריכה להיות מגשרת בין כולם, והכי חשוב אני גיליתי שאני כבר לא לבד. יש מישהו שדואג לילד שלי, מישהו שלוקח את כל הצרכים הטיפוליים שלו ומאחד במקום אחד, ואני יכולתי להיות פחות אימא טיפולית, יותר אימא כיפית. בוא קטן, בוא. כשהגענו לגן הכירו לנו את העמותה לילדים בסיכון, ומאותו רגע הבנו שאנחנו לא לבד. מישהו מבין אותנו, מישהו מקשיב לנו, ומישהו מאוד מאוד מקצועי מכוון אותנו. כשאנחנו התחלנו את הדרך בגן, אז ליאון היה אוכל בשולחן מבודל בגלל שהוא היה חרדתי, וסביבה של ילדים אחרים הייתה מאיימת עליו. אחרי שנכנסה עמותה, ושהוא התחיל לקבל את הטיפולים בצורה אינטנסיבית, התחיל הכי חשוב להאמין בעצמו. אני אמרתי, אנחנו בדרך נכונה. נכון. אני שולחת את ליאור לגן בלב שקט. אני יודעת שהוא בידיים טובות. מבינים אותו, אוהבים אותו, מכילים אותו, מקדמים אותו. וזה מאוד עוזר גם לי לשחרר. ביי ביי. ביי, יום נעים, ביי ביי. לא ציפיתי שבגיל 14 ליאון יהיה לא רחוק מילדים נורמטיביים. רוצה בהפסקה האחרונה להרים לי טלפון, לשלוח הודעה, מה שתרצה. אני גם צריכה לדעת, אני אוספת אותך או לא אוספת אותך. לא צריכה לאסוף אף פעם. יש לו באמת מלא חברים, ילד שמופיע על הבמות. הוא מנגן בסקסופון, הוא נוסע לבד באוטובוס, הוא מנהל לעצמו את הלוז. אני עד עכשיו באמת שאני לא מאמינה ש... בן שלי הוא כזאת גאווה. ביי, בהצלחה. בוקר טוב. בוקר אור. כל התחומים שבגללם הבחנו אותו מלכתחילה, הוא עשה קפיצת מדרגה מטורפת. הוא בא פתאום ואומר, אני אוהב אותך, אמא. אני אוהב אותך, זה משהו שלא חשבתי שאני אשמע אותו אף פעם אומר. וזה כיף. בפנים בלב אני חושבת שליאון כן יהיה לגמרי עצמאי, שהוא ימצא את הדרך שלו, שהוא יהיה בעל מקצוע מצוין. אני גם מאמינה שהוא ימצא את בת זוג, ואני חושבת שבחיים שלו יהיה הכל טוב.
רק צריך קצת לעבוד, קצת לתמוך, קצת לקדם, קצת לאהוב. בעצם לאהוב הרבה.